כל המטרה בעולם, בת ים היקרים שלי, זה למצוא תועלת. אל תבקש שידברו על הנפטר. אל תעשה שיעור תורה שידברו על אשתך וידברו על בעלך. אל תעשה שיעור תורה. אנחנו לא הנצחה. אנחנו לא עושים שיעורי הנצחה. ביהדות אין שיעורי הנצחה. כל שיעור תורה הוא שיעור כדי לחזק אנשים שישתפרו ויקחו על עצמם קבלות למען הנשמה שנפטרה. קו הישר מביא בהמשך, אומר, יש אנשים טועים בישראל. לא בכוונה עושים. הוא מכין, מביא שיעור תורה. זה דבר טוב? להזמין שיעור תורה זה דבר גדול. למה הזמנת שיעור תורה? לעילוי נשמת, נכון? מה אתה רוצה לעשות? להטיב עם הנשמה. אז אם עשת שיעור לעילוי נשמת סבא שלך, אבא שלך, דוד שלך, אשריך. מי שרוצה לעזור לנשמה אחרי 120, תזכרו, אי אפשר לעזור לה בשום דבר. רק במעלת זיכוי הרבים. מה עושה מעלת זיכוי הרבים? משנה דרכם של אחרים. משנה דרכם של ההמונים. ובעקבות שמשנה דרכם שלהם, ומתקרבים הם לבוראם, למי שברא אותם, אז הם בעצם מקרבים את מי שנפטר, ובגללם התקרבו יותר לשמיים. זאת אומרת, סבא נפטר, עושים עכשיו שיעור תורה. אם אחד יצא מכאן עם תובנות, עם הבנות, עם תועלת אחרת, כל השיעור הזה מוקדש לי נשמת סבא. למה? בזכות סבא, אנשים השתנו לטובה. אנשים שינו לטובה, הבינו חוכמת השם. הכל בזכות סבא. אבל אם הייתי עכשיו מדבר על סבא, איזה אדם טוב הוא היה, וישר, והגון, וכדומה, אז כל אחד שהיה יושב כאן, הוא אומר, וואו, איזה סבא היה לפלוני. כל הכבוד, סבא טוב. או, אשריך, איזה סבא היה לך, כל הכבוד. אין כבר אנשים כאלה, באמת, כל הכבוד לסבא. כמו שאתה היית שאומר, וואו, איך הוא ריגש אותי, הוא דיבר על סבא שלי. נו, מישהו פה התחזק מזה שדיברתי על סבא? אף אחד. מישהו שינה מזה שדיברתי על סבא? אף אחד. ההפך, ההפך, אומר קו הישר, אם מישהו רוצה להטיב עם הנשמה של הנפטר, יארגן את הזיכוי הרבים, לא יודע, ספרים על הנושא, שיעור תורה על הנושא, על מה שהיה חסר הנפטר בו. זאת אומרת, סתם דוגמה. הנפטר היה חסר בתפילין. לא פה, כן? היה איזה נפטר שלא היה תפילין. אתה אוהב את הנפטר? רוצה להטיב עם הנפטר? אם תביא זמר, מה הטבת לנפטר? אבל אם עשית זיכוי הרבים, חילקת ספרים על מעלת התפילין, ואם מישהו אחד ילמד מזה, מה נתת במתנה לנפטר? תפילין. עכשיו עשתה שיעור תורה, בשעה אפשר לתת בומים, שאחרי השעה הזאת הוא הולך ולומד לבד. אבל הבאת לו כוח ללמוד. אז עכשיו תאר לך, היה פה נפטר שלא הניח תפילין, היה מזמין הנכד שלו, או האחיין שלו, או האבא, הבן שלו, אומר, אבא לא הניח תפילין, שאף אחד לא ידע, תעשה שיעור על מעלת התפילין. בקהל תמיד יש אנשים שלא מניחים תפילין, או מניחים לא נכון, או מניחים לא יודע מה. ואתה עושה שיעור על תפילין, על מוסר, אגדה, הלכה. בחור שלא מניח תפילין אומר, וואה, אני חייב להתחיל להניח. בחור שמניח לא נכון, אני חייב להתחיל להניח נכון. בחור שאין לו את הרבנותם, פתאום קונה רבנותם. ואז מה קורה? סבא שלא הניח, פתאום יש לו ארבע שמתחילים להניח, בזכותו. ועוד ארבע שבזה, ופתאום השמונה האלה הולכים משפיעים על אחרים. ופתאום גם יש איזה סרטון שמוצג על תפילין. ועוד איזה, פתאום איזה 100 אנשים מניחים תפילין. וסבא, שלא הניח תפילין כאן, כל בוקר קם למעלה, מניח 100 תפילין. זה אומר קו הישר. מי שרוצה להטיב עם נשמה של נפטר ולזכות אותה שנקרא זיכוי הרבים ולהעלות אותה שנקרא עילוי נשמתו, מי שרוצה לעשות כן לא ינציח. אל תבוא להנציח אותו. אל תבוא לדבר עכשיו בשבחו. זה לא מה שיעלה אותו. זה בהספד עשינו. זה בשבעה דיברנו עליו. זה בינינו. אחר כך נגיד איזה אבא טוב היה לך. אני זוכר אותו. איש חסד, רב פעלים. אבל פה שיש קהל, מה שווה לך שיגידו איזה סבא היה לך? אחר כך הוא ילך הביתה, יגיד, שמעתי על איזה סבא אחד, איזה איש טוב היה, כל הדבר. מה הוא לקח איתו? במה עלה את הנשמה של סבא? בזה שזיכית את הרבים לשנות מעשיהם הרעים ודרכם המקולקלים של ישראל. לכן, רבותיי, בשיעור הזה אני רוצה ביותר שתיקחו על עצמכם. תמיד, תמיד, לעילוי נשמת הסבא פה.
תמיד תיקחו על עצמכם דבר אחד, לחפש מה התועלת במה שעשיתי.